תודה רבה לכבוד נשיא המדינה שכיבד אותנו בברכה. כעת סרטון של הרב עובדיה מברך את הרב רצון, דוקטור רצון ערוסי. בבקשה. בשם הרבנים והדיינים, אני שמח להזמין את כבוד מרן לכנס ה-21, זה כל שנה, זה מפרי פירותיו של מרן. אך טוב לישראל. אך טוב לישראל, אך טוב לישראל. עוסקים בצדק החברתי, מונופולים, מטווחים, הונאות, כפיית עבודה. גדול הרבנים, ולא עוד, אלא הנשות של הרבנים, יש להם כנס בפנים צדק חברתי, בהדרכה של ביתו של מרן, הרבנית אבינה, נמצאת כאן. אנחנו מכפילים ושלשים את עצמנו במעשים, ולא עוד, אלא הזמנו מחקרים בענייני הוצאות משפט, שבועות, 100 דפים כל מחקר, 20,000 פרס ראשון, 15,000 פרס שני, דברים נפלאים שחולקו כאן, והכל פרי פירותיו. ביום שלישי הבא עלינו טובה, עזרת השם, אבוא בלי נדר לתת לרב שערי צדק כרך 12. ונתפלל לשם שהשנה אזמין את מרן לחנוכת מרכז עולמי משפט תורה בקריית אונו. עכשיו שמרן יברך אותנו על פעלותינו ואת הרבנים ואת הדיינים, שבשליחותם אני מגיע למרן. כנס? כנס העולמי ה-21 למשפט התורה. לדיני אמונות. לדיני אמונות, כן, צדק חברתי, משפט התורה. בשבטי ישראל הודיע נאמנה. הקדוש ברוך הוא עזר לנו, שלח שלוחים טובים, כמו שכתוב בגמרא, כי לשם מסוכי ארץ וישת עליהם תבל. הודיע הקדוש ברוך הוא צדיקים מועטים, שתן אותם בכל דור ודור, שתן לנו רבנים בשכמם ומעלה, עושים כל כוחותיהם כדי להמשיך את המשפט של התורה. משפט התורה, דיני ממונות. קדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו, כמו שאנחנו מתפללים. ישיבו שופטינו כבראשונה, יועצינו כבתחילה. צדק, צדק תרדוף. כל דיין שדן דין אמת לאמיתו, שותף לקדוש ברוך הוא מעשה בראשית. זה דיני ממונות, שיעשו שלום ולאחרי עבירו, דנים, תלמידי חכמים אומרים שלום בעולם, יושאים בבית המשפט, כולם מרוצים, יודעים שכך אמרה התורה, ואין אחד שיפתח פה נגד התורה, כולם מאמינים ברוך השם, ועמך כולם צדיקים בעולם ושוארץ. מצווה גדולה לחזק את המוסד הזה, שנקרא משפט התורה דיני ממונות. מצווה לחזק את זה, בפרט בהופעות שאנשים יבואו כולם כדי לתת יד לדבר הזה, עד שכזוהו יעזרנו, אז יבואו כדבר כבוד שמו, ויזכה לראות חזרה עטרה ליושנה, שכולם באמת דנים על פי התורה, על פי משפטי התורה, דיני ממונות. הקדוש ברוך הוא יעזור לכם, הדבר כבוד שמו, תבואו בהמונכם, חברי חברי איתלה, כולם יבואו ביחד כדי לקדש עם שמיים, להחזק את התורה, יריש לכם בטוב, פשוטכם בנעימים. כך כתוב, צדק, צדק, תרדוף, למה תהיה מרשתה את הארץ, נראה את כל ארץ ישראל, בזכות המשפט. תן לכם הקדוש ברוך הוא משפט לבכם, אורך ימים במינה, ושמאלה עושר וכבוד. אדוני עוז עמו ייתן, אדוני יברך, יתעמו בשלום. ידידנו היקר, הרב ערוסי, הוא נותן לדבר הזה. מצווה גדולה לעזור לו. כל אשר תעשו, תצליחו, בשביל עזרת התורה. אמן.